מה העניינים? איפה נעלמתם? לא רואים אתכם, לא שומעים אתכם. למה? זה היה שיש חגים, אתם פשוט כל כך עסוקים, אנשים חשובים. אז מה, יום העצמאות, אה? אני מקווה שעד עכשיו כבר הבנתם שהבעיה שלנו בגדול היא השופטים. הם באמת אשמים. ביום העצמאות ה-70 מדינת ישראל נמצאת פה ולא פה רק בגללם. אם היו עושים את העבודה שלהם ודואגים לאזרחים, לרוח הישראלית ולא מדקדקים ומתקטננים על כל חוק, אתם יודעים איפה היינו יכולים להיות היום? יכולנו להיות במונדיאל ברוסיה, אם השופטים לא היו פוסלים את הגול של אלמוג כהן מול איטליה. יכולנו להיות ביורו ב-2012, אם השופטים לא היו מוציאים אדום לטיבי במשחק נגד ווילס. אם הם לא היו שורקים פנדל במשחק נגד יוון, או את הבעיטה החופשית נגד אוסטריה, הכל היה יכול להיות אחרת. אבל השופטים האלה, מה אכפת לכם? מה כואב לכם לאשר גול? אז היה קצת נבדל, ביג דיל. איזה מזל שזה לא יקרה יותר, אה? בזכות הממשלה הנפלאה שלנו, שחוקקה את פסקת ההתגברות בספורט, מהיום אם שחקן יבקיע גול, זה גול. ולשום שופט אין סמכות לפסול אותו. רק כי הוא עבר את הקו של ההגנה, מה זה שטויות האלה? כדור שנכנס לרשת מבעיטה של שחקן ישראלי, תמיד ייחשב גול, נקודה. זה חוק יסוד כבוד הכדור. ומי שקרא את סעיף 2, יודע שגם אין בסמכותו של אף שופט לקבוע בעיטת עונשין 11 מטר מהשאר של ישראל. מי יכול לעצור את זה? וגם סעיף 3 מצוין, מותר כמה חילופים שרוצים, הגיוני. אתם יודעים מה זה לרוץ בשמש של ישראל למעלה למטה מגרש שלם? לא אין לך אוויר. בקיצור, קריאה שלישית על פסקת ההתגברות בספורט, ואנחנו במונדיאל 2022, מזל טוב, ביבי המלך. כמובן שזה לא באמת יעבוד. כי גם אם לפי החוק החדש שנצח את אוסטריה 12-1, פיפ"א לא תקבל את זה. כי באירופה קצת מקפידים על החוקים האלה. ואם תהיה פסקת התגברות בספורט, התוצאה תהיה הדחה מכל המפעלים, כולל ליגת האלופות. בדיוק כמו שפסקת ההתגברות על בג"ץ, תביא להדחה מהמפעל הקטן הזה שנקרא החברה הדמוקרטית המערבית. אבל את זה לא אומרים לנו. לא, חס וחלילה. זה רק חוק קטן, מה אתם עושים עניין? אפילו לא חוק פסקה, פסקונת, מה, כמה משפטים? אתם לא תרגישו כלום. נו, קו. אני לא מבין למה הפוליטיקאים מהימין לא פשוט אומרים את זה ודי. תגידו את זה כבר. לא נעים לכם. אתם פחדים שיתקיפו אתכם? אז הנה, בואו, אני אגיד את זה בשבילכם. אולי די כבר עם הדמוקרטית. יש לנו מדינה יהודית, מסגשגת, מוקפת אויבים, והקטע הזה של דמוקרטית סתם תוקע אותנו. חשבנו בהתחלה שזה רעיון טוב, אבל טעינו, טועים. לא ידענו שיהיה פה כזה בלגן. כאילו אנחנו במזרח התיכון, לא אירופה. במצרים יש דמוקרטיה? בלבנון יש? ירדן, סוריה, רוסיה, טורקיה, איראן, עיראק. למי שיש דמוקרטיה? אז מה אנחנו צריכים את התיק הזה עכשיו? תנו לנו לעשות מה שאנחנו רוצים, ותנו כבר לביבי להיות מלך, ביבי המלך. תכלס, הימין אומר לנו את זה כבר שנים, אנחנו פשוט לא מקשיבים. כשאילת שקד אומרת, יש מקום לשמור על הרוב היהודי, גם במחיר של פגיעה בזכויות, היא בעצם אומרת, עזבו את הדמוקרטית. כשמוטי יוגב אומר, צריך לעלות על בגץ עם D9, הוא אומר, לא רוצה מדינה דמוקרטית. כשמירי רגב אומרת, מה שווה התאגיד אם אנחנו לא שולטים בו? היא מתכוונת שהשלטון צריך לשלוט בתקשורת, שזה לא דמוקרטיה. ואפשר לעבור שר, חבר כנסת, חבר כנסת, השורה התחתונה של כולם, היא שמערכת האיזונים והבלמים בישראל, הפרדת הרשויות וזכויות המיעוט, הם חתיכת כאב ראש מיותר שלא נותן לעבוד, לא נותן למשול, לא נותן לצהל לנצח, צהל ימלך. ויודעים מה? סבבה. לא דמוקרטיה, זורם איתכם. אפשר לדעת מה כן? תיאוקרטיה, מונרכיה, דיקטטורה, תגידו מה אתם רוצים. רק די כבר עם הדמוקרטיה, כי זה לא מתאים לכם, הבנו. והגיע הזמן שגם אתם תפנימו, שדמוקרטיה היא לא מערכת כללים שאפשר לקבל רק חלק ממנה, זה לא עובד ככה. זה לא עונת שנה, אתה לא יכול להגיד, היום די חורפי ודי דמוקרטי. לא, או דמוקרטי או לא. זה כמו מין בהסכמה. אין דבר כזה, היה אחלה ערב והיה סקס די בהסכמה. לא, או בהסכמה או לא בהסכמה. או דמוקרטיה או לא דמוקרטיה. ופסקת ההתגברות, זה אומר לא. עכשיו, לגבי פסקת ההתגברות בכביש, גם בזה יש היגיון. רמזור אדום, באמצע השטחים, יחליט שלמתנחל, שזאת ארץ האבות שלו, אסור לנסוע. עכשיו כן, עכשיו לא, אדום ירוק. למה מה אמר רמזור? מי אתה? יהודים ייסעו לאן שהם רוצים, מתי שהם רוצים, איפה שהם רוצים. חוקים ותמרורים, זה לערבים. חג עצמאות שמח.